פתיחה. פתיחת ההתמודדות, חולון לכדור הראשון מול הפועל תל אביב. הולדן להתקפה. מביא את הכדור שלו לאלכסנדר. מגיע הולווי. גיני עם הניסיון הראשון. נחסם שם נקי וטוב. פרוץ וחדיר הפועל תל אביב מנצלת את זה טוב בפתיחת המשחק. מסתכל כמעט בכל עמדה הפועל יותר גבוהה ויותר פיזית מחולון, ומנסה גם ללכת כמה שיותר פנימה. אלכסנדר מדויק, שתי נקודות. לימונד לישון ההתקפה, וולדן כמעט חוטף את הכדור. טוב, וולדן שתי פעולות הגנתיות גדולות, אחת החסימה שלו על מקניל, עכשיו הדפלקשן הזה עם רביב לימונד, שומר הכי טוב, קודם כל אלכסנדר, בהדרו של אנגלן רייס, הוא הופך להיות המטרה המרכזית בהתקפה של קולון, לפחות... חמש שניות נותרו להתקפה, ארבע. מקניל מוריד שם כדור מתחת לצד, ניתן לו שם 24. חולון קדימה עם המילטון שיורה את זה, וקולע המילטון. המילטון מראה יד יוצאת מן הכלל מבחוץ. בסך הכל תחליף עולה מבחינת הסקור שהוא יכול להשיג לרייס. זה מרחוק, נגמר בידיים של המילטון. תראה את המהירות שהוא טס קדימה את כל המגרש. מחליק שם וסימון לעבירה. מאוד מרשים, שמע, משהו בפני הגוף פחות מרשים, הוא לא כבד מדי, הוא לא מהיר מדי, הוא לא נראה כמו אחד שיודע לרוץ למגרש עם הכדור, אבל הוא עושה את הכל, פשוט עושה את הכל. יד טובה, מרחוק. אין ספק, אפילו יותר טובה משל גלן רייס מה שראינו, אבל הבעיה של חולון חסר לה את אותו שחקן שהוא סוג של שובר שוויון שלוקח את המשחק עליו ומביא גם פאולים. גלן רייס היה הולך לקו 9-10 פעמים במשחק, זה המון נקודות קלות מאשר לזרוק 30 שלשות מה שהם עשו בשלושת המשחקים האחרונים. הנה מחליף את הכדור, אנחנו וולדן, או אלכסנדר, הולווי, אלכסנדר, נצר טוב שם על ידי חווה. הוא שולח את הכדור שלו עכשיו ללימונד וסובב שם את פניני, מתרומם עליו ועושה את יפה מאוד עם הלוח. אין ללימונד על הראש את קורי וולדן, אז יותר קל לו ללכת לטבעת. אני בכלל חושב שדן שמיר היה צריך אולי לשים את וולדן על מקניל, אבל מקניל פתח לו טוב ולימונד לעומת זאת עכשיו נהנה מזה שוולדן לא עליו. פניני מנסה שלשה ומחתי, פאוורד גבוה לכדור חוזר. לימונד. מסטוב רביב לימונד, יופי של פתיחת רביב לימונד. כל הסלים של הפועל תל אביב לתוך הצבע. בתוך המשחק המילטון עובר את הווארד, נחסם שם פעם אחת, דידי מנסה לעצור את זה. הנה המתפרשת של בנקו וקנין שם מנסה לתקן, עברה הולווי. לימונד מצליח פה לברוח יפה מאוד את הולווי, וברגע שג'ו אלכסנדר בחוץ הוא שומר עליו, וג'ו אלכסנדר לא כל כך מבין את המשחק, לא מבין בהגנה מה צריך לעשות, הוא היה צריך לחוץ יותר עליו כדי שהוא לא ימסור. כדור אחד למקניל, you
הקבוצות עד עכשיו. לא אלכסנדר עם הולווי. המילטון. ביני, ארבע לישון ההתקפה, שלוש שניות לזרוק. הגנה טובה מאוד של הפועל תל אביב. הנה הצד השני, מרחוק, וזה נכנס מצוין. רפי מנקו. עוד מעט יהיה חילוק ראשון אצל דן שמיר. די-ג'יי קליין ייכנס. והפועל תל אביב זה עוד כדור חוזר אחד. ועוד הצעה של חולון. קליין במקום מיני. גם ההחטאות של פיני, אבל גם בעיקר החוסר נוכחות שלו למעשה בהגנה. והוא עובר עכשיו לשני גבוהים, אולי יפה ללחס את תומאס, אבל אי אפשר לסרים בכל זאת עם ארבעה זרים עד עכשיו. מיל עכשיו. בואו עכשיו להולווי, הולווי זו עבירה שנייה. מהיר, אמיר בלט, הכנה של הפועל חולון, אקס הפועל תל אביב כמובן, על המגרש. ניל, ריסון טוב לאווה, ראש של תנועה, הפועל תל אביב, כדוסה מצפילה עם הרבע הזה. שם רצה פה את הכדור, בלאט מתקשה, הוציא את זה עכשיו לאלכסנדר, המילטון, וולדן, שוב סוף שעות, נלקח תחת לחץ גם של בלאט, שוב הגנה טובה של הפועל תל אביב, בליין מיירט את זה, וזה של הפועל תל אביב. סנדר יוצא, לא חוזר בזמן, גם הטיפול פה של הרוטציה בהגנה של חולון לא עובדת מהר מדי. מיל. אוואר שם מצליח לתקן עם כדור חוזר, שוב מקנין ומחתיק גם את זה. אוואר נראה שנקע טיפה את הקרסול. המילטון נעצר בעבירה. עדיין נגד מקנין. חילופים, הווארד יורד, קצת צולע, גינת במקומו. וולדן מכניס. שחולון למעשה לא מייצרת כלום מהפיק אנד רול. טיפול טוב של הפועל תל אביב. תומר גינת עכשיו חזר יפה ומכריח את הפועל תל אביב לזריקות קשות. והנה, מה שקורה בזריקות קשות, ש... גינת עכשיו מביא את הכדור מהיד של קליין, השופט רואה, הוא מזהיר אותו. זהו מנקו כמובן, שמחליש שם קטנה לקליין, יש לו את הכדור מהיד. השופט אומר, לא ראיתי, לא כך. 4:45 על השעון. לימונד. חולון קדימה עכשיו, וולדן מקבל את זה כדי להגיע עד הטבעת, אבל לא מצליח לסיים את זה. ביניים. כדור צד שני. חולון עם 5 נקודות בלבד. 4.5 דקות נותרו לסיומו של הרבע. פשוט תקועה. אבל שפו ל... אנחנו רואים את האחרונים מהצדה, שפו להגנה של הפועל תל אביב. הגנה נהדרת של הפועל תל אביב, אבל פה ראינו הזדמנות ללאה פקל. אין שחקן כרגע בחולון שהוא יוצר, שהוא חודר לתוך הטבעת. הוא מפנה גם את האחרים לשלשות פנויות. אילת כבר יתרון דו ספרתי לקבוצה המקומית. חלוץ התכונה של מכבי חיפה. עברה
שעוצרת מתפרצת, אבל על בלאק לימונד עוצר. חילופים, בנקס ייכנס בהפועל תל אביב. בפרק זמן, חולון. זמן להציג את חידת הרב לערב הזה. כן, החידה שלנו זה הרבה פעמים שחקנים עברו מפה לשם, אבל מי היה הראשון שימן בשתי הקבוצות? אפי בירנבוים, מוישה לוויינקרנץ, דני פרנקו, רלף קליין, עליו השלום, אלה אפשרויות לפניכם. תקראו את המילה חידה בתשובותכם למספר המופיע מטה. יש גם פרס בסוף, תשורת. הרגע הזה שאתה מדלג מעל כל מכשול. סובארו פורסטר, רכב הפנאי שטח האולטימטיבי. גם מהכיסא הזה אפשר לצאת ווינר. ווינר בסלולר. קח דקה ותן את המכה. קנה גריל, קבל דיל. סט כלים, כיסוי לגריל והובלה מתנה להשיג בסניפי המסרגז. 19, 20, 20 גרם חלבון עם הפרסק. יום לגו, הפרסק. פסגות פרו, ניהול תיק השקעות דיגיטלי מ-50,000 שקלים מבית פסגות, בית ההשקעות הגדול בישראל. אביב לימונד עם פתיחה טובה מאוד שמשפיע על כל הקבוצה. כן, אביב לימונד עולה חזק מאוד לתוך הטבעת, לא מסתבך עם זריקות מבחוץ, עם יותר מדי כדורים לרוחב, הולך לתוך הטבעת, מנצל את הרכות של ההגנה של חולון. פה זורק למעשה את טו-אולוי לצד אחד, לחסימה של צד אחד, הולך לצד שני. וכשרביב לימונד טוב בדרך כלל הפועל תל אביב מנצחת, בוא נראה אבל אם זה נשמר גם כשה... מחליפים עולים שהם שומרים פחות טובים. נדענו עוד לפחות את הסכן בצלם המשחק, יכולים לעשות זאת, 055, 459, 255, אולי תסגור מפרס. מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. יום פתוח להנדסה, 11 במאי ב-SCE. SCE, מהנדסים לעולם טוב יותר. דומינוס פיצה, נותן את החסות הרשמית של מכבי פוקס תל אביב. דומינוס פיצה, באנו לעשות שמח. גולדן עוצר את לימונד בעבירה. פה תל אביב לוחצת יפה מאוד על המסירה. מונעת קבלת כדור. עכשיו חולונים לא הצליחה בכלל אפילו להכניס את הכדור. ועוד עדן שמיר מחכה יותר מדי עם תומאס. לפחות שיהיה לקבוצה הזאת אוקיי בפנים לעשות סל. חולונים 4 עבורות קבוצתיות, תל אביב עם 3. הווארד קיבל טיפול, התאושש, ועוד מעט יחזור את פרנקו. מבקש חילוף. חילופים בהפועל, טוני גפני יורד. אנחנו בהגנה עכשיו, הגנה הפועל. 14-5, מגיעים כל חולון עדיין, תגועה על 5 הנקודות שלה. עכשיו גם לא מצליחה אפילו להכניס כדור. פעם שנייה כבר הפועל חולון. מדהים, מדהים, מה שקורה לקבוצה הזאת, אלי, מדהים. והקבוצה עם הכדורסל הכי שוטף, הכי יפה לעין, זה מה שאירוע אחד יכול לעשות למועדון. הווארד, בצד השני, נחסם פעם אחת, אבל לא מצליח לעשות דליה בפסוט הזה. אולי עכשיו נראה משהו מהפועל חולון. מה זה? כן. לא מצליחים לצור שתי מסירות. התפרצת של פועל תל אביב, לימונה, וסרט את אחד. שש עשרה חמש, הפועל תל אביב לוחצת על הנפשה, מזהה את חולון במשבר עמוק כאן ברבע הזה, ותנסה לברוח כמה שיותר. קליין מנסה שלשה, גם זה לא נכנס. למה דן שמיר מחכה תומס. בנקס משאיר את הכדור שלו. הוא רוצה לקבל חזרה. הווארד שם במאבקים עם וולדן, מתחת לסל, אבל וולדן שולח יד. הוא מצליח להוציא את הכדור החוצה. חילוף נוסף בחולון. לא נהיה של המגרש, המילטון ירד. שניות ראשון ההתקפה, 3-6 על השעון הגדול. קפיטון ופניני, די בהלד עם מה שהם רואים מהחברים שלהם, מהזמן ברבע הזה.
אומר נציף לשעה. וולדן להתקפה. מקי עוד מעט תיכנס. והפועל תל אביב, אלכסנדר מרים את זה, ומחתי שוב דבר לא הולך לחולון. לימונד. יחד עם גינה. עברה לימונד, חופשי מהבינה, ולימונד אדיר פשוט. 12 נקודות תל אביב לימונד. הפועל שווה גם יתרון של 20, אם הייתה מנצלת עוד 2-3 התקפות. לימונד לבדו יותר מפי 2 מהנקודות של הפועל חולון. גם עכשיו תומר גינת בייצים, פוס יפה מאוד על ג'ו אלכסנדר. שבע. אלכסנדר עם הגנה טובה. הסירה בלתי ספורטיבית עבר על בלה. סימה שנייה של אלכסנדר, סימה נהדרת. לא יודע, רסקה, אם זה דקה לסיום, השופטים לא שופטים על זה בלתי ספורטיבית. שאלה אם הלך לכדור או לא הלך לכדור, והתשובה היא שהוא נתן לו מכה בפנים. בסדר, הרבה פעמים אתה רואה גם בדקות אחרות, שחקנים לא הולכים לכדור, שחקנים מחפשים את העבירה בכל מקרה. אבל הוא בסדר, אבל הוא הלך לו בפנים, הוא פגע לו בפנים. במקרה הזה, פרנקו טוען בצדק שהוא בכלל לא הוריד עוד כדור לרצפה, הוא לא לו אפילו כמעט שליטה, כדי ששוחק זה בלתי ספורטיבית, אבל... עשינו 2-13 לאילת, סוף רבע ראשון מול מכבי חיפה. חדירה, הנה סוף סוף סל של חולון בתוך הצבע, סוג של יתרון מספרי. למה זה קרה? כי טיים מקי נכנס, טיים מקי בעיה קשה מאוד בהגנה של הפועל תל אביב, קל לעבור אותו, לא נעמה מספיק מהר עם הרגליים, וחולון מנצלת את זה. אלכסנדר מדייק, חולון ממזער קצת נזקים, ההפרש יורד לשבע. שואל אותי, לא היה צריך להחליף, רביב לימונד היה יכול להמשיך לשחק. בואו תראה, לא משחק את שני משחקים בשלושה ימים. אוואר. יופי של כולם כנוסר. אלכסנדר. את הכדור שלו. טיפת כדור של פנק שמה. מגיע גינת. צעדים. חצי. תוקף. עברה לחובתו של גינת, עברה ראשונה. מקסי להיכנס עכשיו וזומק. לדן שמיר שנכנס לתוך המגרש, אומר לו פעם פעם אתה יוצא מהגור ונכנס למגרש, זה כן. שמיר בלעד להתקפה, דקה ברבע מעכשיו. יש שם את שלומי ארוש, וולדן. עברה לאלכסנדר, מדויק. מוב טוב של ג'ו אלכסנדר. 50 השניות האחרונות, הווארד בצד השני. עכשיו זה בחוץ, הווארד לכדור חוזר. הנה התקפה של חולון עם פלאט. פלאט כבר מתמקם בצבע, אבל בדיוק, הפולטל כבר מסתדרת בהגנה. וולדן לוקח את מקי איתו. הוא יוצא החוצה, יישאר שלו. בתוכות הסקאוטינג של חולון בוודאי, כל פעם השחקן שמקי שומר עליו, מתקיף אותו. זה וולדן שהלך לתוך הטבעת. על היד שמאל גם זה היה שתי נקודות. אאוש.
נקודות של קורי וולדן. כל הסיפור של הרבע הזה רק ארבע הפרש. פועל תל אביב, מאז שיצא לימונד, צריך לומר, מאז שיצא לימונד, העסק משתנה, והנה חולון מתקרבת, וזה רק שתיים, הרבה בזכותו של ג'ו אלכסנדר, 11 נקודות לאלכסנדר ברבע הזה. פאול ארוש. שיר, זריקות. ארוש בא לדן שמיר, אומר לו, תס... מישהו צעק לי פה פאול. אתה יודע, מאמנים, רסקו, הולך כל כך טוב 6-7 דקות ראשונות, למה כבר להחליף? למה... אפשר להמשיך עם הרכב, כל עוד הוא רץ, שחק, קולע, לוחץ טוב על הכדור. לא היה צריך לעשות שום חילוק, כמעט ולא לעשות חילופים. תומס על המגרש בחולון. נשבע ששמעתי את דן שמי אומר לי, תעשה פאול. בקי מחטיא את הכדור הזה, גינת לכדור חוזר. ניסיון של וולדן, בחוץ. מרקו טוען לעבירה. הוא מסתיים לו הרבע הראשון, הפועל תל אביב 21, חולון 18. אין ספק שחולון יכולה לחייך אחרי פתיחה רעה מאוד, 7 דקות ראשונות, לא טובות. 5 נקודות. אבל אז התאוששות, הרבה בעזרתו של ג'ו אלכסנדר, עם 11 נקודות. בצד השני לימונד עם 12, כבר חוזרים. השידור בחסות. אריזת גבינה כתום או לא? כתום, שלא ימרחו אתכם. תמיר. אלדן. תמיד מנצחים כשקונים רכב בשיטת הקנייה הבטוחה של אלדן. קיה ספורטאז' עכשיו בגרסת אורבן טופ 1.6 בעל גג פנורמי נפתח. יש! ווינר, המציע מגוון הימורים בכדורסל הישראלי. שמן לדק של טמבור, שומר על הדק לאורך זמן ומגן מנזקי השמש הישראלית. שני יוצא לדרך, כאן בדרייבין 21-18 להפועל תל אביב על חולון. קולמן בלאץ וצחקדו שלו לתומס על מסירה לתוך הרגליים שלו, לא מוצא שם להסתלט על זה. בן ציאניק בצד השני. נקודות 23-18 לזכותה של הפועל תל אביב. עם פתיחתו של הרבע השני, בלאק מחטיא את הכדור. אבק על זה. הוא שם עושה לזכות בכדור. קולמן לוקח את זה ומחטיא. ריבאונד הפועל תל אביב. הנה המתפרצת. 3-1. מקליל עד הסוף. וזה נראה. מרב סביר, אנחנו איתך. עכשיו תומס
ליין, מרים את זה. לא, זה לא, לא כדורסל, מה שקורא מסרקת עכשיו, היא מרימה של השורט. אין להם, לא את ג'ו אלכסנדר, לא את טו הולווי. היא נראית עובדת עצות מבחינת השחקנים שיקחו את הזריקות, שייצרו מצבים. חוואר. לאצ'ה מנסה למנוע ממקרין, לקחת לו את הכדור. עוד בחוץ, והנה התיקון הקטן. הנה עם הנקודות. שבעה כדורים חוזרים כבר בהתקפה להפועל תל אביב. מבחינת בעצמו עם ארבעה כדורים חוזרים, שניים הם בהתקפה, אלו היו נקודות המפורש שלו היה. תומאס. מקלימה ומציג את הנקודות. שלג עינת, אין מה לעשות, הוא לא יכול להתמודד עם הפיזיות הזאת. דרך אחורה אמנם מניח יד, אבל תומאס מספיק רחב כדי לברוח ממנו. טו הולווי חוזר עכשיו בפולון. טו אלכסנדר, כפי שכבר אמרנו קודם לכן, ברבע ראשון מצוין. מיד כדור חוזר. מיל משאיר את הכדור שלו למקי. תומאס שם מנסה למנוע ממקי, עכשיו גם הולווי נצמד אליו, וקליל שם יפריע למקי. איזה בלגן בהתקפה של הפועל. חילופים, הנה רביב לימונד יחזור עכשיו. מקי עם פרצוף, תראה, אני לא רוצה לצאת. אבל הוא איבד שלושה כדורים. עם פרצופים בדרך החוצה, לא רוצה לצאת, לא רוצה, למה אתה מוציא אותי? עכשיו פנקו לוחש לו משהו לאוזן, אל תעשה לי פה הצגות, אל תעשה לי פרובוקציות, הוא מוריד אותו ומושיב אותו. ארוש. צ'אדי. חולון לפחות עברה ללחוץ וגרמה לכמה עיבודי כדור של הפועל תל אביב. אני שמיר עושה דבר נכון, טי-ג'יי קלן נראה אבוד היום עם הזריקות האלה מבחוץ, עם העובדה שהוא צריך פתאום לנהל את המשחק. דף החוצה. לא, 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 אומר תומאס, לא נגעתי בכדור. לא נגעו בכדור חולון, איך הוא יצא בכלל, לא הגיע לצילינדר. בוא נראה. למה? מיל מקבל את זה, אבל מחטיא. עכשיו זהו הולווי, יש לו את הרוש איתו, תומאס מדרד לסער להתמקד ומשלים את הנקודות. אנחנו כמובן מקדמים גם את צופי ספורט 5, שהם מצטרפים אלינו. 27-22 בהתמודדות הזו בין הפועל תל אביב לבין הפועל חולון. 6:40 עד למחצית, הנה חולון טסה את המגרש. חצי זמן עכשיו אתה לוקח, דני פרנקו. 27-24, צמוד כאן. אומרים שאין כמו העליות של הג'ירו דה איטליה. שכל העלייה כאן היא כמו הוויה דולורוזה. בנופי הערים משאירים אותך בלי אוויר. אבל מה קורה כשהג'ירו עושה עלייה? ארץ הקודש. לרגל חגיגות ה-70 למדינה, הג'ירו דה איטליה עולה לישראל. פעם הראשונה בהיסטוריה, המרוץ האגדי מתחיל בירושלים. השתתפות הקבוצה שלנו, קבוצה ישראלית כחול לבן, ישראל סייקלינג אקדמי.
ערוץ הספורט מביא עליכם את הג'ירו דאיטליה. 3,500 קילומטרים ושלושה שבועות של מרוץ אופניים, עוצר נשימה שמתחיל ממש פה, בישראל. מאקו עד אילת. כי מכאן כל הדרכים מובילות לרומא. הג'ירו דאיטליה, החל בשישי, שידורים ישירים בערוץ הספורט. אתם מוזמנים לבחור את השחקן המצטיין במשחק. זאת המילה שחקן המצטיין. הטכנאי הגיע מחר, אבל זה נופל על המשחק. בטורנדו תהנו משירות טכנאי בתוך יום. הייסנס נותן את החסות הרשמית של מונדיאל 2018. הייסנס. לטיפול הטוב ביותר ברכבים של הלקוחות שלי, ליקוי מולי. המלצה של מקצוענים. ב-7, 24. מירב, ספרי לנו מה קורה. דני פרנקו כועס על השחקנים שלו, בעיקר על ההגנה שלהם, אומר להם, אנחנו לא משחקים הגנה כרגע. אני מבין שאם יש לכם שתי עבירות, אתם לא רוצים עבירה שלישית, אבל אין סיכוי שאנחנו נגיע, נתן להם להגיע לטבעת בכזו קלות, חייב לתקן את ההגנה שלנו. תודה. מאבק שם על הכדור הזה. הולווי שם מנסה, מי זוכה, חולון זוכה, הנה התקפה אמירה דרך המילטון. וואו, איזה בומבר. אכן וואו. פה תל אביב טועה, כי היא צריכה לשחק על השחקן של הולווי. קודם כל דן שמירי העביר את שלומי ארוש על רביב לימונד בגלל שתי עבירות של הולווי. אבל אם בנץ התקיף אותו כל הזמן, הוא לא יכול להרשות לעצמו עבירה שלישית. ירידה לא טובה של הפודד להגנה מה שעשתה מקודם. טוני גפני מסדר את ההגנה במקום להיצמד להמילטון. בנקו על המגרש, בנקס על הספסל. מי לוקח את זה? סתם, הוא צריך לקחת את הולו. עם גפני, לימונד, על קולמן. שואל אותו מאיפה אתה רוצה, ותופר לו את זה מכאן, לימונה, פשוט פנטסטי. 14 נקודות ללא החטאה. נכון. 6-6. המילטון. המילטון, 4 על השעון, לוקח את זה מרחוק, וקולע, סל גדול. רוצה לבנקו מרחוק, לא נכנס לו, המילטון ריבאו. עכשיו הוא הולווי. הולווי ללא נקודות הערב עדיין. אבל מאז שהוא חזר, הוא יוצר מצבים, החדירה שלו מקודם, והנוכחות שלו על המגרש חשובה. אנטוני גפני עוזר חצי שנייה, אבל הולווי... המילטון מסדר לעצמו יפה מאוד מצב זריקה. גפני עכשיו יגמור את זה בדן. זה עכשיו עושה. 31-30 לזכותה של הפועל תל אביב על חולון. אופי של משחק. אנחנו שם עם טענות לכיוונו של לימונד. ברוכה על הקו, הכדור הזה הולך... של הפועל תל אביב, חילופים, ג'ו אלכסנדר חוזר וסגול. שלומי ארושורי. רביב לימונד מסדר לעצמו הטווח שהוא אוהב, לא מטר אחורה. נכון שהזריקה הזאת לא באופנה היום, השתיים ארוך, אבל אצל לימונד זה בנקר. עכשיו יש לו טו הולווי, הוא חייב לקחת אותו, הוא לא יכול... הנה, זה מה שהם עושים, מורידים אותו למטה. הנה גפני, יש לו זמן לכוון. הולכים למקניל. ומאוד סבלנות, ונקודות, גם עבירה. מהלך נהדר, גינת. כמה סבלנות, כמה פרגון במשחק של הפועל תל אביב. פשוט כיף לראות. זה מתחיל מהפחד של חולון, מהעבירה השלישית של הולווי, מהביסמץ' הזה. ועוד מסירה, ועוד מסירה. הנה הנקודות וגם עבירה.
תומר גינת בעונה נהדרת, הוא מוביל את הפועל בריבאונד, 12 נקודות למשחק. ארבע להפועל תל אביב. שעון, ארבע דקות אחרונות של מחצית ראשונה טובה שיש לנו כאן. הולווי, צמודה. אלכסנדר. הולווי, לא מצליח לעבור שם מתקש, נכנס שם מיירד את הכדור. שולח את זה מהר ללימונד. הולכים לקפי, חזרה לימונד. עושים את גינת, נמשך שם. היה עוד עבירה לתת. המשפט הבא של רמי כהן, יש לו כבר כרטיסייה באימון. ראית את המאמן הכושר של הפועל? שיכולת לוקח את המציטים לכיס. מעלים את הראיות. ראית, העלים ראיות. גדול. איזה צעד ראשון. תן לי את המציט. איזה צעד ראשון מהמקום אבל יש לו. הוא לא שמע. דקה האחרונה באילת, קופצים לשם לראות מה קורה. עדכון בזק. עוד ניסיון אחד לעדיפה, לימונד עודף את זה לשוק של הפועל תל אביב. מטקו עם ההפתעה הזו עכשיו. המילטון קצת תקזים, אבל לפחות יש לו ביטחון בכלייה מה שאין לאחרים שם בחולון. כדור מהיר של גינה. אנחנו נתפסת זמן שמזיק עכשיו צד שמים. שוב תזכורת לחידה שלנו, מי היה הראשון שאימן בשתי הקבוצות, הנה האופציות, הנה התהליך, בסופו יש פרסים, תשורת. אקסל 10, ללא סוכר, מרים לך את השבוע. בלונן, have fun. מבצעים מושלמים בלובינסקי טרייד, סקודה אוקטביה מ-62,900 שקלים. אלי? אליהו? אליקו? מה זה משנה? הלוואות לכולם? זה קל. סטיל קומפקט, המותג המוביל בעולם ציוד הגינון הביתי. פה את אביב רוצה יותר, קודם כל פה היא רצה, זה המתפרצת האחרונה עם תומר גינת ומנקו. מנקו קיבל הרבה עכשיו ליקופים וחיבוקים מפרנקו ומעמיד בן דוד העוזר, רצף של החטאות שלו. מצ'אפ מעניין בין מנקו לפניני, שני המספרי שלו של הנבחרת. מירב, ספרי לנו מה קורה. דן שמיר קצת מרגיע את השחקנים שלו, אומר להם, אנחנו לא לוקחים זריקות טובות כרגע, אנחנו צריכים להיות יותר חכמים ובעיקר לשמור על הכדור. תודה. תומר גינת חייב להיות הרבה יותר אגרסיבי. לא יכול להיות שלוקחים אותו, כל שחקן לוקח אותו לדיוק. הופה. וולדן. מלך החטיפות של הליגה, קורי וולדן.
ארוכות, קשה מאוד לכדרר מולו. לימונד. 36-34 תל אביב, צמוד, מעניין, מקו, ולא מדייק. הולווי. איני מנסה מרחוב, לא מוצא את הנגסל. המילטון עם עוד ניסיון אחד של חולון. הולווי, יש לו הרבה זמן לכוון, אבל גם הוא לא קולע. חולון עם 4-14 מחוץ לקשת. תל אביב עם 1-6. זה מגיע למנקו עם גינת. שוב מנקו, שלשה. המילטון. אלכסנדר. וולדן שלשה, בחוץ. הנה ריבון התקפה הראשון של חולון. פניני, גם זה בחוץ. לא הולך לו, פניני כל כך מתוסכל, תראה, עושה את הפרצוף. לא הולך. בקיזוז עם אין כוח. מיקי עומד לחזור בהפועל תל אביב. אני מבין למה הפועל תל אביב לא לוקחת את הולווי כשרימונד שומר עליו. לימונד ינסה שלשה, ומראה שותים את זה נכון. 17 נקודות, אביב לימונד הלוהט. 7-7 מהשדה. ארבעים השניות האחרונות של המחצית. עדיין בגזרת הפועל תל אביב, הווארד יורד לקבל טיפול בחדר ההלבשה. עדיין שם צליעה. ג'ו אלכסנדר עם הנקודות, פסלמן פרנקו. אלכסנדר והמילטון 26 מה-36 על חולון. של 2-4-1, הוא לא ילך לזה, אז התקופה כמה שיותר ארוכה, וכמובן אחרי זה יש להם 3 עבירות לתת. בעיה שמקניל לא צריך לתת אותם כי יש לו כבר 2, ואנחנו יודעים שמקניל הוא שור מועד. עשו 4 שניות אחרונות. הבדל של 4 שניות בין השעונים, 10 לשעונה התקפה. רוזה מגיע למקניל, 4, 3 לזרוק. מקניל לוקח את וולדן מתרומם ומחטיא. חולון עכשיו לכדור אחרון, קליין מרחוב. זהו, סיומה של המחצית הראשונה, כאן בדרייבין. הפועל תל אביב 39, הפועל חולון 36, שוויון 18. ברבע הזה. זה קליעה מ3, לא משהו של שתי הקבוצות, אבל יש לנו יופי של משחק שילך עד הסוף. בוא נשמע את ג'ורדן המילטון, נפתח מרב. Jordan, you guys were able to climb your way back into this after a bad start, 39-36, but some of your shots aren't falling a lot from outside the arc. What do you have to do in the second to improve your shot as a team? They just came out playing hard. You know, we got to match their energy. I think we're the better team. We just have to play harder, and I think second half we'll do that. On the defensive side, Paul Tel Aviv has been able to get the 10 offensive
offensive, rebounds, what do you have to do to win on the boards? Well, first we got to stop number 14. Once we stop him and not let him get second chances, I think we'll be all right. Thank you very much. Thank you. טוב, אמיתון אומר, אנחנו קבוצה יותר טובה, אנחנו צריכים לשחק חזק יותר, נעשה את זה במחצית השנייה, וכמובן על השליטה גם בכדורי בחוץ. מבט על רשימת הקלעים, אז בהפועל תל אביב, מעל כולם, כמובן, עם 17 נקודות, רביב לימונד, פשוט אדיר במחצית הזו. בצד השני, 13 נקודות גם לאמילטון, גם לג'ו אלכסנדר. כמה הודעות, ועוד מעט נהיה במשחק, לקראת המשחק של אשדוד מול מכבי תל אביב, וגם על שאר המשחקים. אומרים שאין כמו העליות של הג'ירו דה איטליה. שכל העלייה כאן היא כמו הוויה דולורוזה. בנופי הערים משאירים אותך בלי אוויר. אבל מה קורה כשהג'ירו עושה עלייה? ארץ הקודש. לרגל חגיגות ה-70 למדינה, הג'ירו דה איטליה עולה לישראל. פעם הראשונה בהיסטוריה, המרוץ האגדי מתחיל בירושלים. השתתפות הקבוצה שלנו, קבוצה ישראלית כחול לבן, ישראל סייקלינג אקדמי. ערוץ הספורט מביא עליכם את הג'ירו דה איטליה. 3,500 קילומטרים ושלושה שבועות של מרוץ אופניים, עוצר נשימה שמתחיל ממש פה, בישראל. מאקו עד אילת. כי מכאן כל הדרכים מובילות לרומא. הג'ירו דה איטליה, החל בשישי, שידורים ישירים בערוץ הספורט. לסגור את הסיפור בדרך לגמר שלישי רצוף. וברביעי, אחרי התבוסה בליברפול, האם רומא מסוגלת לחזור מהבור בפעם השנייה ברציפות? גומלין חצי גמר ליגת האלופות, שלישי ורביעי בערוץ הספורט. לקבלת חצי הגמר, המסדר יעבור לגול! התאמרנו, רצנו, קפצנו, עודדנו, ועכשיו הגיע הזמן למסיבת השחרור. ברביעי, צהל חוגג 70 שנות מילואים, ואולפן ליגת האלופות עולה לקו כדי לעשות כבוד למילואימניקים. בערב שידורים חגיגים מבסיס צהל ברמת הגולן. ותזכרו, ביחד אנחנו קבוצה מנצחת. באו למילואים, חצי גמר ליגת האלופות, ערב שידורים חגיגי בערוץ הספורט. Robinson on Barkley. It's his game to win, or we go to overtime. Barkley 20-footer, yes, Charles Barkley with an MVP jump shot. הפסקה כאן בדרייבין, 39-36 להפועל תל אביב מול חולון. עוד מעט אנחנו נהיה באשדוד לקראת פתיחת ההתמודדות בין מכבי תל אביב שמגיעה לביקור מול הקבוצה הכי מרעננת, הכי נוסעה בליגה, הקבוצה של ברד גרינברג. תשמע, אשדוד מועמדת לדעתי היום לנצח. פייר ג'קסון, לא יודע למה הוא לא נרשם, אולי בגלל הבעיה בבוהן, אבל ראינו כשפייר ג'קסון משחק, יש למכבי תל אביב שחקן קלאץ'. נוריס קול לא מתכתב, לא עם המאמן, לא עם הקבוצה, נראה שעושה טובה שהוא על המגרש, ועד שפרגו ייכנס פה לעניינים, אני חושב שהוא כבר ביום חמישי אולי יירשם לדרבי, אז לאשדוד יש להם היום אפשרות לנצח, כי בסך הכל אשדוד הייתה שנה קרובה כל פעם לנצח את מכבי תל אביב, גם בחצי גמר גביע, גם במשחק שהיה באשדוד, ועכשיו היא מלא ביטחון. אתה יכול לשים את האצבע, מה הופך את הקבוצה הזו שכולנו ראינו את הסגל בתחילת השנה ואמרנו זה סגל של קבוצה שתתמודד על הישארות בליגה? אני מזכיר לך, פתחו את העונה, פתחו את העונה עם 2-6,
כולם חשבו שאולי תירד ליגה. תיאבק על הירידה. גרינברג ודניאל גוט, נכון, עושים עבודה נהדרת. הקבוצה הכי מאומנת כמעט בליגה, חוץ מגליל גלבוע. אתה רואה שיטה בקבוצה הזאת, אתה רואה קבוצה פיזית, אתה רואה קבוצה ששומרת, קבוצה שמורידה את כל הקבוצות למתחת ל-80, קבוצה שקולה טוב וקבוצה שהולכת חזק לריבאונד התקפה. נכון שזה אומר שהם גם מחטיאים הרבה, אבל אתה רואה שם שיטה, אתה רואה, השחקנים יודעים מה צריך לעשות, אתה רואה, כל אחד יודע מה הוא נותן, גם התרומה היפה מאוד של הספסל, מה שפו ענק לגרינברג וגוט עד עכשיו. אוקיי, אנחנו קופצים לניר קפלן באשדוד כדי לקדם את המשחק הזה. תודה. אנחנו מדברים הרבה כאן, גם על מכבי תל אביב כמובן, וגם על חולון וגם על הפועל תל אביב שמחפשות ככה את דרכן. עוד אחת מהן מחפשות הדרך, זה כמובן הפועל ירושלים, שהחליפה מאמן, חשבנו שכבר יש נכנסת לאיזשהו מומנטום מסוים, לא כך. ממש לא כך, הפסד שלישי בבית, זאת אומרת, על מה נאבקים עכשיו? אולי הפועל ירושלים, אם הייתה מנצחת אתמול, הייתה במצב של להיות מקום ראשון ואולי לארח את הפיינל פור במידה והיא תנצח סדרה אצלה, אבל כרגע, אתה יודע, אנשים שם אפילו לא בטוחים שהיא תהיה בפיינל פור, כי אתמול הם קיבלו את גלבוע גליל, בלי ג'ייקוב בן בראון למעשה ששיחק צולע, ושני שחקנים בחץ,
הריסון עם 34 לידר, זה בדרך כלל 62, וחואקין שוחמן הנהדר, שיכול להיות ששנה הבאה ילבש אדום בארנה, כי הוא שחקן שפשוט הוא הסמל של הקבוצה הזאת, קבוצה שלא מוותרת, 15 הפרש, 7 דקות לסוף, הם לא מוותרים, הולכים עד הסוף, רצים, משחקים כדורסל שכיף לראות, כדורסל שתשים את המגרש, וזק לידי פשוט נהדר, החזיר את הקבוצה הזאת עד למצב של 78-74 במתפרצות, העובדה שהוא משחק כמעט כמו ציפור, פה הוא נחת על הילד, מסכן הילד אתמול, אבל לילד שלום. אחרי זה דיאנג'לו אריסון בתצוגה שהזכירה את התצוגה הנהדרת שלו ביד אליהו, ניצח כבר את מכבי תל אביב לבד, פשוט תענוג לראות את גלבוע גליל, ואף קבוצה לא תרצה לפגוש אותה בפלייאוף. תנסה לשים את האצבע לבעיות בירושלים? קודם כל, הישראלים שם, חוץ מבר תימור, כל הישראלים נראים מנותקים מהקבוצה, לא תורמים, כן תורמים, לא ליאור אליהו, לא יותם אלפרין, אתה יודע, אפילו לא אוהל אתמול, שנראה חלק מהזמן כן תורם ולא תורם, ואם העסק הזה לא יחבר ביחד, הזרים והישראלים ביחד, ירושלים לא תוכל להגיע למקומות שהיא חושבת שהיא מסוגלת עוד להיות שם. אוקיי, אנחנו עוד מעט נהיה כאן עם תחילתו של הרבע השלישי, 39-36. עוברים לאילת, שם מתחילה המחצית השנייה. you
כאן לאט רייבי נקרא תקעת עד שהמחתית השנייה מיד אנחנו איתך מרב סביר איתומה דן שמיר רוצה כמה התאמות בעיקר בהגנה שלו והירידה להגנה בהתקפה אומר לשחקנים זרקנו יותר מדי שלשות, אנחנו צריכים לשחק יותר פנימה דן יפרקו אומר לשחקנים שלו 70% מהנקודות של חולון הגיעו מפרצות ועיבודים שלנו אנחנו צריכים להיות יותר אגרסיביים מאט האורד רק עכשיו עלה מחדר הלבשה ממשיכים להגיד לי מהקבוצה שהכל בסדר והוא עולה עכשיו לפחד תודה בולדן יחד עם פליני, המילטון, הולווי ואלכסנדר בצד אחד, צד שני אלו הם לימונד יחד עם מנקו וקניל, הווארד וגאפ חצי שנייה עם ניסיון ראשון של מנקו, משאיר את זה לגפני חצי שניות, שנייה לישון ההתקפה יכולון עם הגנה טובה, הולווי שולח את הכדור שלו עכשיו להמילטון, מגיע פנימה והנה נקודה. תושים את 9-38. קביל. הוואר. לא הבין כמה הוא חופשי. שום מצליח לסבך את עצמו באופן לא ברור למה. זמן הגיעה, הכדור הזה נעטף החוצה פנקו בצרחות לכיוונו של הווארד כן, למה הוא לא סיים מהר פה עבודת הגנה טובה של ג'רל מקניל כלומר שהווארד עזר חבוש מחדר הלבשה תראה, פנקו עדיין גוער בו עכשיו לזכותה של הפועל חולון עכשיו זה נעדף פעם אחת בידיים של מקנין שעולה יחד עכשיו ללימונד הרפניני זה שוב פעם הפועל חולון נגד הרכב השני גבוהים של הפועל תל אביב פתחה עם אלכסנדר בחמש יכולה לשחק גם עם תומאס הבעיה שהוא רוצה גם את קורי וולדן וטו הולווי עוד איבוד קבוע של הפועל תל אביב שלושה מול שניים במתפרצת ניני רואה את הולווי מהפינה והולווי מדייק קרל הולווי, נקודות ראשונות הערב זו אחת מחמש מהשדה הולווי ביתרון שתיים הולווי שומר את מקניל מנקו משאיר את הכדור שלו ללימונד גפני שלשה, פוגע מצוין, טוני גפני שוב נודד להפועל תל אביב, נקודה לאדומים. וולדן. הולווי בחוץ רוצה את הכדור מאלכסנדר, מחליט לקחת את גפני איתו. לימונד. למקניל. באה עיבודי כדור של הפועל ברבע הזה, היא לא משחקת נכון. ג'רל מקניל, הרבה פעמים ראינו אצלה בעונה שלו, ups and downs. אבל הוא שחקן, הוא הסקורר, הוא צריך לשחק עליו, בעיקר שטו עלו עם שתי עבירות. אתה לא רואה שהפועל מחפשת אותו, אין עליו שוטרס פליי, אין חסימות, הוא לא יוצא בחסימות, הוא לא בונה את התרגילים. גם הוא, אתה יודע, לפעמים גם לא בא... מספיק מרוכז מבחינת אחוזי הקליעה שלו מבחוץ. טוב, הולווי. מנקו שם נכנס לו לתוך הנתיב, לא מצליח לעצור את זה.
קדימה, עכשיו להתקפה. עמוד שם מתמקם בצבע עם פניני, הולכים אליו, לוקח אותו ושם את השתיים. מראה לפרנקו, תשים את זה נכון אחרי הפעם הקודם. הולווי. מונד איתו, רוצה לסגור אותו. מונד שומר שם עם היד. העברה היא שלו. הוא שני שלו, תהיה גוף יפה מאוד של הולווי. נראה פה את המהלך היפה של הפועל תל אביב. צריכים לקרוא את הזכן המתיין במשחק, אנחנו יכולים לעשות זאת במספר תהיה כמו שמוכי אמרת, אבל גם מסתובבים בה. סטיל קומפקט, המותג המוביל בעולם ציוד הגינון הביתי. בוהל קינג, המלך של הגרילים, איכות ללא פשרות, להשיג בסניפי המסרגז. המרכז לצמיחה פיננסית, המציע מגוון הדרכות שיעזרו לכם לקבל החלטות פיננסיות טובות יותר. סך הכל זה היה הפעם השישית של חולון על הקו, חולון טרום תקופת, תקופת גלן רייס, הייתה הולכת 23, 24 פעם לקו. מנקו הגיע שם טוב, אבל לא צריך לסיים את זה, הוואד מצליח להשתלט. למקניל, שוב מנקו מהבינה, זה לא בקפני עודף את זה, אבל רק עד אלכסנדר. אפי מנקו עם אחת משש מהשלוש. עכשיו גם מצא את העברה, זו העברה השנייה שלו. גם בהרכב הזה גם, אתה יודע, הוא יכול להכניס את בנקס ולשחק עם לימון עד... הוא את הקהל של הפועל חולון. הרחוב, נותן אווירה מדהימה כאן לקבוצה שלו. דיני, אלכסנדר, הווארד איתו, אלכסנדר, ומגיע העזרה של גפני. עבודת הגנה טובה של הווארד של גפני. אלכסנדר, אתה יודע, הוא צריך להיות פינישר, הוא לא צריך להיות שחקן עם חפירות ויותר מדי כיבורים. חוזרת לאיך שהיא שיחקה בתחילת עונה, דרום תקופת גלן רייס, ואז התוצאות לא היו טובות בצורת משחק הזאת. אבל זה חילוק הולך לסיים. אבל זה מה שדיברנו, מקנין צריך. זה השחקן שהפועל צריכה ללכת עליו. חמש נקודות עד שרק מקנין. וחיפה ביתרון, שש עכשיו באילת. והשלישי שם, ובינתיים אצלנו 46-43 להפועל תל אביב. גפני לחפות כדור חוזר. גפני חופשי לזריקה, וקולע, גם אותה, גפני, גפני. וולדן עושה מהפינה את המילטון ומחתי שוב הפועל תל אביב קדימה יכולה לברוח עכשיו לחולון, בוא נראה מה לימונד עושה מנקו למקניל עשה הכל נכון, רק לא סיים את זה חולון משתלטת עוד מעט חילוק כפול בחולון וולדן לא מצליח להעביר את זה לפניני לימונד ינסה להגיע, הולווי מקדים אותו. קצב מטורף יש לנו כאן המשחק, 4 דקות האחרונות. הולווי עבירה של גפני. דני פרנקו אומר שאלעד ליבוביץ' היה שופט הקרוב. זה לא בסדר, זה לא בסדר, הוא לא נגע בו. אסטרון בא מהוויקסט, אז לוקח את השריקה הזאת. הוא אומר שהייתה נגיעה בפנים, בוא נראה. קטנה של אסטרון שהייתה נגיעה בפרצופו של השחקן
השאיר את הכדור שלו. בנקו. וואו. אתה רואה אותו בקושי קופץ, הוא לא יכול לרוץ. בנקס עוד מעט חוזר. אמר, תראה, לא יורד, לא הולך להתקפה. אבל טוני גבי פשוט בוער עכשיו. פשוט בוער. אמר, נענק מכאבים. פשוט עומד, לא יכול לזוז. עינת עומד להיכנס. חילופים מהפועל תל אביב, אאוורד ירד, עינת על המגרש, גם פקס ייכנס, בצד השני, קליין במקום פנימי. דווקא עכשיו חולון עוברת להרכב גבוה. פעם עם תומס, הרוש מרחוק. הנה תל אביב, קירו את גפני לגינה. תות בין השופטים, והכדור עובר לצד השני. כמה איבודי כדור של הפועל ברבע הזה, והיא עדיין מובילה בשש. הפועל בלגן גדול בהתקפה, שריקה נכונה מאוד של ליבוביץ'. הוא פגע ברגל של לימונד. לא, אין מעבר כאן, היה צריך להיות משחק מעבר. אתה רואה תומר גינה צועק, את רננקו צועק ותומר גינה תעבור צעד. משהו לא מעוגן בהתקפה של הפועל, בעיקר במשחק המעבר. משאיר את זה לתומאס. לא מצליח לשים את זה. הנה, אין לסתור לכדור חוזר, אבל עליו גינת עושה פאול חזק. הוא מונע שתיים בטוחות. לבחור את השחקן המצטיין במשחק, יכולים לעשות זאת, ומספר הטלפון שמופיע מטה, ותוכלו לזכור תקפת מטה. אירוע של פעם בארבע שנים, דורש מסך של פעם בחיים. סוני ברביה אולד, זה כל השוני. בוסם לגבר, אבר קרומבי 100 מיליליטר, עכשיו ב-220 שקלים. להשיג באתר ילו ובחנויות. לשיפור ההרגשה בהפסד, רק הזמן יעזור. לשיפור ההרגשה בכאבי שרירים וחבלות, טראומיל של אלטמן. פועל חולון לא קלה סל שדה כבר 5 דקות, אבל לפחות היא הולכת לקו ומשם היא עשתה 6-6. בנקס. הנה המתפרצת של חולון עכשיו. מה זה? פה דאבל. דאבל. ההקפצה הכולה. עם כל זה, זה רק 14. שבע אחת 47 מקילה הקפה לימונד שם שם גפני מקבל את זה. מה אתה אומר? וואו, דוני גפני לוהק 13 נקודות, 3 מ-3 מחוץ לקשת, וגם 5 כדורים חוזרים. שבע הפרש לאדומים. קליין תופס אוויר אבל לא את הכדור. 3-2 במתפרצת, הולך ריבוי. שער של הפועל תל אביב. כמה מסמצים בהגנה של הפועל תל אביב היה עכשיו, וחולון לא ניסה אף אחד מהם. קוראים לו
אוטומטית מביאה דאבל אפ, ואתה רואה את החוסר תיאום בהתקפה עכשיו של חולון. זה כבר הופך להיות יתרון משמעותי. 9 הפרש, להפועל תל אביב. המילטון. יופי של התקפה. סל חשוב עכשיו של חולון. זה נותן קצת אוויר, הוא מקטין את הפער הזה. מוריד ל-6. 48 שניות אחרונות. הנה המתפרצת והנקודות, ושוב, כמו ברבע הראשון, חולון מקזזת את הנזק שעשתה רוב הרבע. וזה רק 4. דעתי הפועל שוברת את שיא העיבודים ברבע. אין חילוב כרגע. המילטון על המגרש, וולדן ימתין. מונעת, לא נשתי עבירות לתת. 30 השניות האחרונות. הנה מיסמץ' לו. 7 ראשון ההתקפה. גפני. וואו. זה הרעה שלו ללימונעת. אני חושב 10 עיבודים ברבע, זה רס על המדיים מובילים, אבל... 8 ברבע הזה להפועל... הורידו להם את המעם, אני אומר לך. בסדר. שעון, 19 שניות וחצי, 56-52. וולדן להתקפה, לכדור אחד אין עבירות לתת להפועל תל אביב. וולדן. תומאס מבקש את הכדור, אבל היה סגור שם עם 2. הולכים להמילטון, מנסה את זה, ומחטיא. ריבאונד תומאס, גם זה בחוץ, הוא מסתיים לו הרבע. 56 הפועל תל אביב, 52 הפועל חולון. רבע בסימן, טוני גפני. אבל גם עם כל זה, הרבע נגמר צמוד. הנה שוב תזכור את החידה שלנו, מי היה הראשון שימן בשתי הקבוצות, הנה האפשרויות, הנה התהליך, בסופו יש פרסים, תורת. אריזת גבינה כתום או לא? כתום, שלא ימרחו אתכם. תמיר. תמיד מנצחים כשקונים רכב בשיטת הקנייה הבטוחה של אלדן. קיה ספורטאז' עכשיו בגרסת אורבן טופ 1.6 בעל גג פנורמי נפתח. יש! ווינר, המציע מגוון הימורים בכדורסל הישראלי. שמן לדק של טמבור, שומר על הדק לאורך זמן ומגן מנזקי השמש הישראלית. אתם חוזרים אלינו,
רבע האחרון יוצא לדרך כאן בדרייבין במשחק סופר צמוד בין שתי הקבוצות הללו ונקודות של קורי וולדן מקטינות את ההפרש לשתיים בלבד 56-54 לזכותה של הפועל תל אביב עם מקי יחד איתו גם מקניל, בנקס, גפני וגינה בצד השני אלוהים וולדן יחד עם בלט, הרוש, תומאס וקליין זה הולך עכשיו לוולדן חזרה אליו קליין חוסם לו נותנים לו את האפשרות לכוון לזרוק אבל זה מה שיצא לו מהיד וולדן קולט את זה יש שם ביס ויש מתחת לסל עם תומאס אבל לא מוסרים לו קליין מצליח לצאת מזה עם פאוור לא מצליח את הכדור היום הוא ארוכה נסר טיבי רוצה את הכדור חלקה פה לכדור קיפל אותו עוד שההרכב הזה לא יודע כמה דן שמיר יכול למשוך אותו בלי שלושת היוצרים שלו בלי ג'ו אלכסנדר בפנים בלי טו הולווי ובלי אמילטון שהוא הקליעה מבחוץ חולון עם 6 מ-24 מ-3 25% קבוצה שרוב הזמן נעה עונה סביב 40% שינת כדור חוזר עושים עכשיו עם מקטין הוציא את זה לגינת רחוק וזה נכנס סל גדול, תומר גינת שוב קופץ לשש ההפרש של הפועל תל אביב והוא תומאס פאול רביעי, ג'רד מקניל עוד מבט על השלשה היפה של תומר גינת כל ההגנה של חולון מתקבצת פנימה אז ראינו את טוני גפני עם 3 שלשות ברבע השלישי ועכשיו תומר גינת וולדן משיג את הנקודות שלו יש לו כבר 9 במאזן זה טיים מקי בלי עבירות יכל עכשיו לנקור עבירה שוולדן לא יקלה זה עכשיו של מקי עבירה אני ניגע שם לפרנקו כדי לקבל עצה עושים איכשהו הפועל תל אביב ללכת על המסמצים שיש להם עכשיו עם בנקס שוב גפני שלשה טוני גפני לא רואה בעיניים עכשיו 4-4 מחוץ לקשת 16 נקודות ואם המשחק הזה יהיה אדום הוא האיש של הקבוצה הזו במחצית הזו לימונד היה במחצית הראשונה צפוף בהתקפה של חולון דרד עשר גפני חוסה מצוין עבודה הגנתית גדולה גם של גפני הנה בנקס ייתן לגפני גם לגמור את זה טוני גפני איתי דה האוס פשוט מושלם הערב טוני גפני פלט מחתי גפני לעוד כדור חוזר תראו אותו בטירוף, גם מצליח להוציא עבירה תקומו, תריעו, תלכו כפיים לאיש הזה טוני גפני בהצגה גדולה דיברנו על המצ'אפ של המשחק טוני גפני מול ג'ו אלכסנדר אז בחצי הראשון אלכסנדר ניצח ברצי הזה שחמט של טוני גפני איזה יופי אז עם קשר או בלי קשר, מוזמנים להמשיך לפרוט את השחקן המשנה במשחק. אחד הקנדידטים בהחלט, ראיתם אותו הרגע. גם תזכו מפרס.
בואו, זה לא כזה מורכב. משכנתה לוקחים בבנק, וביטוח משכנתה עושים ב-IG. על מה יש לחשוב כאן בכלל? אפליקציה דיסקונט, נבחרה לאפליקציה הבנקאית המועדפת ביותר. דיסקונט, מתאימים לך יותר. דומינוס פיצה, נותן את החסות הרשמית של מכבי פוקס תל אביב. דומינוס פיצה, באנו לעשות שמח. מצוין, לא החתיק כדור, וטוני גפלין חצי ראשון די מאופק, אבל מחצית שנייה נהדרת שלו, 15 נקודות, השלשות שלו, העובדה שחולו מתכבד את נימה והוא מעניש. גם עכשיו ההגנה שלו, העובדה שהוא מאחורי תומר גינת, ומשקיע את זה שמטאוות פצוע כבר איזשהו רבע שלם. גפלין ולימונד עם 35 נקודות משותפות, בלי אף החטא. שלי פה היום. בתוך הרבע האחרון, לימונד על הספסל. גינת מניח שתיים. מתי יחזור לימונד לדעתך? מתי יצטרך לחזור לימונד? הוא הולך טוב בינתיים לא להחזיר אותו, אבל יהיה עוד דקה, עוד בעיבוד הכדור הבא של מקי, בטח הוא ייכנס. בוא לא נשכח, מקיל גם משחק עם ארבע עבירות. הולווי ואלכסנדר בחילוק כפול עוד מעט בחולון, תומאס בינתיים לא מסיג מזה שום דבר. הפועל תל אביב רע מאוד של דן שמיר ברגע, טסה קדימה 11 פרש, בקס מרים את זה ומחתי. אומרת זה לא מהיום רסקה, שלוש הדקות הראשונות של הרבע הרביעי מאוד מאוד קריטיות, אתה לא יכול לנהל אותם כאילו זה ב-NBA. הנה גפני, הנה גפני, הנה גפני הגדול. למה הם לא חזרו אחרי הטיימה אותו לאווי ואלכסנדר? 20 נקודות, טוני גפני, איזה ערב. חולון לא מסוגלת לקנות סל. עוד עיבוד. מי הכי מתלהב מעיבוד כדור הזה? מי הכי מפריף את הקהל? מי הכי נלהב? האיש הזה, טוני גפני, אין לו אוויר, הוא כבר מחזיק את המותניים. נשימות כבדות, אבל שמה הוא עושה פשוט הכל כך. הנה עכשיו החילוף, גפני יורד לקבל אוויר, אוויר, דלק, חשמל הבטריה, לא יודע מה, אבל הוא צריך את זה. עוד שלוש נקודות, הוא רחוק משחק השיא שלו פה, משחק הראשון שלו, העונה נגד ראשון. מורשתו של גפני, ותראה אותו מדדה, ממש לא יכול לשחק. תוצאת הרבע רסקה, 16-5. כמו שהמשחק הזה נפתח. תוהה לגבי ההחלטה לשתף עכשיו את הוואט. תראה אותו כאוב, הולך שם עם החבישה שיש לו, בעקבות הטיפול שקיבל. אולי לא נכון, בטח במצב הזה במשחק, לתת לו מנוחה כדי שלא יחמיר את הפגיעה שלו. ב-3:57, האם חולון מרימה ידיים? יש לה 5.5 דקות להרים את עצמה מהקרשים. מי יעשה את זה? אולי הולווי. עבירה מקי, שבא לעזור להולווי, אומר לו לא צריך את זה, והעסק מתחמם. שוב מקי מתייצב מולו. המילטון, חזרה להולווי, ניני.
שם לאמסון, תופס אוויר, הפועל תל אביב פשוט שולטת במשחק, הנה המתפרצת וגם עבירה על מנקו. דן שמיר מסתכל ולא מבין מאין יגיע לו עזרו. טוני גפני חוזר, נשאים את הצוללות, אבוד יורד אל הספסל, אמרנו הוא פצוע. ממשיכים לסמס ולפרוט את הסכן המתאר במשחק, עשו זאת, תשכו בכלל. הודיז, סאנר קולקשן, the heat is on, הודיז. כמו בביטוח הרכב, גם בהלוואות פשוט להשוות. וובי, משווים וחוסכים. ליס פור יו, מחירה, ליסינג, השכרה. ליס פור יו. ביצה מהירה לאילת. על קו העונשין. מדייק. מינקו סט שלו מן הקו. הפרש להפועל תל אביב על חולון. מקי להתקפה. מקבל אותו טוב. אינת שם משתלט על הכדור החוזר. לגפני. בינקס. מנקו. גפני משתלט על הכדור החוזר. ושם את השתיים, טוני גפני. 22-5 ברבע הזה. פניני, מנסה את זה מרחוק. גיא פניני לא בעניינים בכלל. 0 נקודות הערב לגיא פניני, 0 מ-5 מהשדה. ב-15.5 דקות על הפרקט. ערב לא טוב שלו. מקי להתקפה, פחות מ-4 דקות לסיום. בועל תל אביב בדקות האלה פשוט רוקדת על המגרש. כולם מסתכלים על איש אחד, חפשים את גפני. הנה אצלו, הנה גפני. או, הוא גם יודע להחתים, מסתבר. תא ראשון הערב לטוני גפני. מקי. הגנה לחולון, שמיר עם ידיים על אבותניים, מבין שהערב הזה הוא ערב עבוד. 80-57, 24-5, מוחץ להפועל תל אביב ברבע האחרון. והיד עוד נטויה, יש עוד 3.5 דקות, מה זה, זה רבע של 40 נקודות. עד שלישית, חילופים, אלן קולמן במקום גיא פניני.
הסטטיסטיקה המדהימה של הרבע האחרון, אבל היא מתחילה גם מהרכב הלא נכון של דן שמיר בתחילת הרבע. אף שחקן לא יכל לעשות סל, וזאת הפועל תל אביב שעבר באנרגיות בתחילת הרבע, רצה ולך תרדוף אחריה במגרש הזה ברבע האחרון. לא, אלכסנדר מתחת לסל, מקבל את הנקודות וגם פיני מתוסכל שם על הסוצל. דיפן דוד טוען שהכדור יצא החוצה, אין סל בכלל. והולווי ומקי ממשיכים שם לשיר שירים אחד לשני באוזן. הכדור יצא החוצה, הטענה של... של פרנק אומר, לא היה סל. הוא התביע את הכדור, אבל הכדור יצא. בוא נראה. יצא החוצה. עכשיו השופטים מתייעצים, הכדור לא עבר ברשת, לא הטענה והטענה נכונה. עוד מבט. אמת? יצא החוצה. יצא. חזק מדי. למה לא הולכים למונית? מתן סל, אבל למה התייעצות ולא הולכים למוניטור? הולכים למוניטור רק בשתי דקות אחרונות. נכון, 3:10. תראו את פניני. פועל תל אביב להתקפה עכשיו. יתרון עצום, לשמחת ההתקפה הקודמת, הטעות הקודמת בהחלטה לא תשפיע על תוצאת המשחק הזה. גפני, מקי, קהל האדום בשלב העולה עולה, גינה, אתווה. מה, בכל ההפסדים האחרונים, אבל חולון לא התפרקה כמו שהיא מתפרקת פה הערב. תוספת לפרוט השחקן המצייל במשחק סוסות במספר הטלפון שמופיע בתחתית הפסה ותסכות בפסה. יונתן, יוני, ג'וני? מה זה משנה? הלוואות לכולם? זה קל. בוסם לגבר, אבל קרומבי 100 מיליליטר, עכשיו ב-220 שקלים. להשיג באתר ילו ובחנויות. דומינוס פיצה, נותן את החסות הרשמית של מכבי פוקס תל אביב. דומינוס פיצה, באנו לעשות שמח. 2.5 דקות אחרונות של משחק. וולדן מצליח להעביר את זה לקולמן. פרנקו שם כמעט חטף. טוני גפני באיזה... הפועל תל אביב לא מורידה את הרגל מהדוושה. קפיצה מהירה לאילת. שם צמוד קצת יותר. קולמן מחטיא את הכדור הזה. המילטון. עוד ניסיון, עדיפה אחת, בידיים של גינה. טוני גפני, להתקפה קדימה. פיקס. מקי. חמש שניות להתקפה, עוד הווי עבירה. ליין ג'וניור על המגרש. וולדן ירד. לאט הרוש. כולם שם פסה גדולה על תוצד של חולון. מילה הפסד, אבל הדרך, העובדה שהקבוצה הזו מאז התקרית פשוט לא הצליחה להתאושש. הולווי עם עוד החטאה, בלי כתובת. איך שאתה לא הופך את זה, הפועל תל אביב תוכנת כאן את חולון ב-25 הפרש. הפועל תל אביב? והיד עוד נטויה. תורה בבחירתה שהיא נראית טוב נגד הגדולות. שים לב, את מכבי תל אביב ניצחה שנה פעמיים, יום חמישי יש דרבי.
גפני עכשיו מקבל את התשואות, הוא ראוי לכל אחת ואחת מהן. שניצח פה את המשחק. מסיים את זה עם 22 נקודות, 9 מ-10 מהשדה, 9 כדורים חוזרים. נכנס. 30 הפרש. בנקס צוחק. קולמן, נגיד בכדור הזה. חולון באחת התמוסות הגדולות והכואבות שלה בשנים האחרונות. התקפה עכשיו זה אומקי. אומקי מנסה את זה, ומחתי. אלכסנדר. אף אחד לא מפריע לו. שוברי. כן. 50 השניות האחרונות, חולון מנסה קצת להוריד את ההפרש. 33-12 ברבע. 25 הפרש, בזכותה של הפועל תל אביב, על הפועל חולון. 6 שניות להתקפה. במקום תומר גינת, גם הוא עם ערב מוצלח, 14 נקודות לגינת, 12 כדורים חוזרים, דאבל דאבל. דן שמיר, במבט של איך זה קרה לי, איך מהקבוצה הכי מלהיבה בישראל, נפלנו לבור הזה. קבוצה שהובילה את הטבלה, פח של שתי נקודות. מחזיקת הגביע, המועמדת הפייבוריטית לזכייה באליפות. קבוצה של 90 נקודות למשחק. קבוצה של 90 נקודות למשחק רק מהצד השני. כדור אחרון, פנקו שם מגניב חיוך אל הספסל שלו, בדרך לניצחון חשוב. מקי לכדור הזה 6 שניות אחרונות מול המילטון. סיום המשחק, הפועל תל אביב מנחילה להפועל חולון תבוסה כואבת ומביסה אותה כאן 89-65. שמיר הגיע ללחוץ את ידו של פרנקו שלא היה, ושמיר עושה את דרכו לחדר הלבשה. פרנקו הבין שיש כאן איזה מיני תקרית, רץ מהר מהר לפני ששמיר יורד נעלב מן המגרש ונותן לו את לחיצת היד וחצי חיבור. שמע, זום רגע את המשבר של חולון. הצגה גדולה של הפועל תל אביב. בדיוק, הצגה גדולה של הפועל תל אביב. נדבר על ההתפתחות בחולון. ראינו פה לא בידעת משחקי בית גרועים של הפועל תל אביב, נגד קבוצות אמצע טבלה, נגד קבוצות תחתית, אבל היום תצוגת תכלית, הגנה יוצאת מן הכלל של הפועל תל אביב כמעט בכל המשחק. זה מה ששמר עליה בדקות הקשות, והאיש הזה במרכז, טוני גפני, שהוא תצוגת תכלית שלו היום, גם השלשות, אבל גם העובדה שהוא סגר את הצבע לבד, חולון בלי השלשות, קבוצה שנראית עובדת עצות. גפני כמובן, מעל כולם בערב הזה, אין מילים להצגה שהוא נתן כאן, 22 נקודות עם 9 כדורים חוזרים, אבל בל נשכחה את תומר גינת עם 14 נקודות, 12 כדורים חוזרים, עכשיו מחווה מרגשת לצור אלפי שנהרג בשיטפון בסוף השבוע הזה, הוא היה אוהד הקבוצה. אנחנו עוד מעט עם הסיכומים והרעיונות קופצים לאילת לשניות האחרונות שם.